קוראים לי שלי, אני חלק מקבוצה שאחראית על מתודולוגיות פיתוח, תוכנה באלביט. החלטנו שאנחנו רוצים להטמיע אינר סורס, זאת המטרה שלשמה בכלל נכנסנו לעסק הזה של גיטלאב. הרעיון הוא לא רק לשתף קוד, קוד הוא דוגמה פרטית לידע. אנחנו רוצים שיתופי ידע בין אנשי תוכנה באלביט. פתחנו רפוזיטורי, קוראים לו סק אינר פלו. כל אישו בו הוא שאלה, שמים תגיות, אפשר כמובן לעשות חיפושים לפי לייבלים, ברפוזיטורי, אתם מכירים את זה? אפשר לעשות גם סאבסקרייב. הסיפור שבאתי באמת לדבר עליו, זה בנינו משחק. מעל הנכון מהמם. אנשים מעלים פרויקטים, שואלים שאלות. אז זה בעצם אמצעי להפצת ידע,